אבי שבשמיים, מודה אני לך על כל מה שאתה נתת בחיי. אבא יקר, שמך אחד ומיוחד, ולצדך אלי לעולם איני לבד. תורתך אמונתך איתי בכל מקום, תורתך אמונתך איתי בכל מקום. את תפילתי לך נושא אפילו בחלום. מלך מלכי המלכים, חיי למענך, הרי אתה בי ואני שם השם נעשה ונצליח. שלום וברכה לכולם. היום נדבר על כמה חשוב לעשות תיקון לנפטר. בסייעתא דשמיא נדבר קצת למה חשוב לעשות תיקון לנפטר. שההרצאה הזו תהיה לעילוי נשמת הרב האלוקי, חכם יהודה פתיה עליו השלום. אגב, היום יום פטירתו, אז אנא להדליק לו נר, זה רב מיוחד ועצום שפועל ישועות. וגם יש לנו בשורה, הודעה. מי שרוצה לעשות תיקון הנפטר, אז יש לנו תורם ששילם לספרים, ובעזרת השם נחלק ספרים בחינם, ונדבר על זה בהמשך. מה זה בעצם תיקון הנפטר? לכל אחד מאיתנו יש מישהו שנפטר במשפחה שלנו שלא יהיה, ואף אחד מאיתנו לא יודע בדיוק איכן האדם הזה נמצא למעלה בשמיים. האם טוב לו, האם רע לו, או לה? על ידי שעושים תיקון לתקן את נשמת הנפטר, זה מאוד מועיל לו לעלות לגן עדן, לעלותו לגן עדן. ואם הוא או היא נמצאים במקום לא כל כך טוב, זה מאוד מועיל לקצר את זמן האיסורים שנקבע להם, או אפילו לעלות אותם דרגה למעלה. ולא לזלזל בחשיבות של גודל התיקון הזה, כי מי שעוזר לאחרים, השם יזמן שיעזרו לו גם כן בעזרת השם אחרי 120 שנה של האדם. אדם צריך להבין שכאן העולם הזה מוגבל לזמן מסוים שנותנים לו. שם בעולם הבא זה לנצח. אז מי שטרח בעולם הזה ועשה מצוות וחסדים, אלו יעמדו לו בעולם הבא. אנשים טורחים כל כך כל כך לעבוד בעבודה בשביל שישימו כסף בבנק. אבל מה עם הבנק הרוחני? מה עם הבנק הרוחני? בשבילי כל יום שעובר, אם לא עשיתי מספיק מצוות וחסדים, אני אישית מרגישה שסתם הזבזתי את היום, ולא הרווחתי שום כסף רוחני לעולם הבא שלי. נמשיך. ובכן, יש תיקון לנפטר, שיסן הרב רבי יהודה פתיה זצ"ל, שעושה נחת רוח גדול לנפטר ומצילו מן הדין. וכמעט כל אדם צריך תיקון, כל אדם שנפטר צריך תיקון. הרב המקובל הצדיק רבי יהודה פתיה עליו השלום כתב בספרו הקדוש מנחת יהודה, אם היורשים רצונם לעשות נחת רוח למת, להושיעו ולצילו מכף הקלה ומדינה של גיהנום שהוא נידון בהם, אין שום אופן כי אם לשפוך שיח ותפילה בפני מלכו של עולם בעד המת, ויקבצו 10 אנשים קשרים יהודי ספר ויעשו למת סדר תיקון. תיקון לנפטר. עד כאן לשונו. אז מדוע צריך לעשות את התיקון הזה לנפטר? ובכן, 1. אם אדם לא הספיק לתקן בחייו את הנשמה שלו. 2. ואם אדם לא חזר בתשובה בחייו ולא קיים מצוות. 3. לקצר את עונשו של אדם שנמצא למעלה בכף הקלה, או שנמצא בגיהנום, או בדומם, או בצומח, או בחי. 4. לעלות מי שנפטר למקום יותר גבוה, ואף אחד לא יודע איפה כל אחד נמצא שם. 5. וגם בגלל שאפילו שאדם שהיה חי ועשה מעשים טובים כגון שנתן צדקה ויחיה לנעים, אם הוא עשה עבירות ולא עשה תשובה לפני שנפטר, אז עדיין הוא יענש וצריך להציל אותו, את האדם הזה מכף הקלה ומגלגול של דומם, חי ומדבר ומדינה של גיהנום וכדומה. וגם עוד, לפעמים הנפטר נגלה בחלום לאחד מקרוביו והוא נראה שהוא בצער, אז גם זה סימן שהוא צועק לעזרה.
ותמיד, לא תמיד נותנים רשות לנפטר ממש לדבר, אז מה שרואים, זה רואים רק את הנפטר, והוא לא תמיד מדבר. אז כדאי מאוד לעשות עבורו תיקון לנפטר. ותמיד תזכרו, שמי שעוזר לאחרים, הקדוש ברוך הוא מסובב שאחרים יעזרו לו. מה בדיוק עושים בתיקון לנפטר? ובכן, את תיקון לנפטר ניתן לערוך בבית הכנסת, בסדר מיוחד שעושים במניין עם 10 אנשים שומרי מצוות. בדרך כלל עושים את זה בבוקר לאחר תפילת הנץ, ומיד לאחר מכן קוראים את התיקון עם הקפות סביב ספר תורה, יחד עם תפילה מיוחדת. זאת אומרת, קוראים את כל ספר התהילים בסדר מיוחד, גם קוראים את שבעה קורתי ברית ועוד. גם מוציאים ספר תורה מההיכל ומניחים אותו על התיבה, עושים הקפות סביבו, צריך להכין נרות להדלקה לעילוי נשמת הנפטר בכל הקפה. סך הכל עושים בערך 7 הקפות, וצריך גם להכין מטבעות לצדקה שנותנים 7 פעמים ולתקוע בשופרות. את זה, סדר התיקון הזה, ייסד הרב פדיה עליו השלום. אפשר לעשות תיקון בנפרד לכל אחד, או אפשר לעשות להרבה נפטרים ביחד, אבל כמובן, שאם עושים תיקון מיוחד בעבור נפטר אחד בלבד, זה כמובן יותר טוב, כי מתרכזים רק בו. יש תורם שתרם לנו כסף, שביקש שנעביר את זה הלאה, ולכן אנו מחלקים את הספרים למי שרוצה לעשות תיקון לנפטר שלו. זה חינם חוץ מהמשלוח, אבל שוב, אנא, לא להזמין סתם, רק באמת מי שיכול לארגן קבוצה של 10 אנשים שומרי מצוות שיעשו את התיקון הזה עם ספר תורה כמו שצריך מתוך הספר שאנחנו מחלקים. אז באמת, אם מישהו יש לו את היכולת, אז הוא יכול, הוא בשמחה להזמין את הספרים האלו. כל חבילה זה בערך 10 ספרים, שכמובן 10 אנשים עושים את התיקון ביחד. אז נמשיך. ובכן, מה צריך לעשות בכדי שנעבור את הפרוסדור הזה בשלווה? שאלה, איזה אבון נחשב להכי גרוע? תשובה, ביטול תורה. זאת אומרת, עונש ביטול תורה הוא גדול מאוד. מי שיכול לעסוק בתורה ואינו עוסק, הוא בסכנה גדולה. תדעו לכם, שביום הדין יראו לאדם את הכל. תבינו, יום אחד אדם יעלה למעלה, הוא ייכנס לחדר גדול גדול גדול, ולבית דין של מעלה עם המון רבנים יושבים על השולחן, והוא יהיה בהלם. הוא לא ידע מה להגיד. שכל אחד יהיה בטוח שכל אחד מאיתנו עובר את התהליך הזה, וצריך לחשוב על היום הזה, כי צריך להכין את עצמנו תמיד ליום הזה. עד כדי כך הם מדקדקים שם למעלה, שעד כדי כך אמרו לי שסופרים לאדם כמה צעדים עשה לעשות עבירה, וכמה צעדים עשה לעשות מצווה. זאת אומרת, תבינו מה מדובר פה. כי על כל צעד וצעד שאדם עשה, הלך לעשות עבירה, זה עונש. הוא מקבל על כל צעד וצעד עונש, וכמובן, אם הוא עשה צעד לשם מצווה, מקבל לזה, מקבל לזה שכר. השאלה, על איזה עוד אנשים צריך להיזהר? על איזה עוד אנשים או נשים צריך להיזהר? תשובה, על זה שמחלל שבת. זה שאוכל בלי נטילת ידיים, מנבל את פיו, מסתכל בדברים אסורים, מדבר לשון הרע, רכילות, זה שמלבין פני חברו ברבים, אחד שמבזה תלמידי חכמים, אחד שלא מכבד את ההורים שלו, אחד שמשתכר, או קורא בספרים חיצוניים, חיצוניים זה אלו ספרים שלא קשורים לתורה, אחד שמשקר, אחד שמתרשל בלקיים מצוות, אחד שנודר ולא מקיים, הבעל אשת איש, הבעל הנידה, מי שלא מתפלל בבניין, זר לבטלה, מי שמתגלח בתר, מחלות אסורות, מסתכל על נשים, אישה שלא הולכת בצניעות, ועוד ועוד ועוד. זה יכול להיות דברים של יום יום שאנחנו לא שמים לב בכלל. וכל זה נענש אם הוא לא עשה תשובה לפני שנפטר. וכפי שמובא בקוהלת, זן חף, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. וזה באמת ככה, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. ואנו לא יודעים מה הספיק הנפטר לתקן ביותו בעולם הזה. למי שיש נפטר שהוא מכיר, אנחנו לא יודעים מה הוא הספיק לתקן או לא תיקן. אפילו אם הוא היה חרדי דתי, לא משנה מה. זה תמיד טוב לעשות תיקון הנפטר. כי זה עושה לו נחת, זה מקפיץ אותו דרגה למעלה למקום יותר טוב, גם לגבר וגם לאישה שנפטרו. מי הוא היה הרב יהודה פתיה זצ"ל? בקצרה,
המקובל האלוקי חכם רבי יהודה פתיה נולד ב-1859 בעיר בגדד שבעיראק. והוא התחיל ללמוד תורה כבר בילדותו שהיה קטן, והוא מאוד התחבר לחוכמת הקבלה. אביו המקובל, חכם משה יהושע פתיה, לימד אותו את ספר הזוהר ואת כתבי הארי. שהיה סך הכל בגיל 25, חכם יהודה פתיה עליו השלום, כתב את חיבורו הראשון בתורת הנסתר שנקרא יין הרקח. הוא היה רב מאוד מיוחד. חכם יהודה פתיה ידע שמות ולחשים, דיבר עם שדים, כתב כמיעות, היה בקיא בפתרון חלומות, ריפה חולים, עסק בדיבוקים, דיבוקים על רוחות שנכנסו באנשים, של אנשים שנפטרו, ועזר לתקן נפטרים ועוד. הוא השאיר כמה ספרים בעולם הזה, כגון הספר המפורסם מנחת יהודה, שזה פירוש של התנ"ך, ויש המון סיפורים על דיבוקים והוצאת דיבוק, מה קורה בבית דין של מעלה, מאוד מומלץ. הוא השאיר את הספר יין הרקח, שזה פירוש על האידרה רבה והאידרה זוטה. הוא השאיר את הספר בית לחם יהודה, שזה פירוש על עץ החיים, ספר מתוק לנפש, פירוש על סבא דמשפטים, אפיקי מים, שזה פירוש על עץ חיים, עטרת רחל, שזה פירוש ולקוטי דרושים על פרקי איבות, כתר צדיק, שזה ספר פירוש על חמישה חומשי תורה, גם את הספר אסירי התקווה, שזה ספר תפילות ובקשות על כל צרה שלא תבוא, חסידי דוד, שזה בקשות ותפילות שונות, ועוד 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 ספרים. במהלך חייו הוא עלה 3 פעמים לארץ ישראל, הוא עלה בשנת 1905, בשנת 1923 ובשנת 1933. ובפעם האחרונה שהוא עלה לארץ ישראל, 1933, הוא כבר נשאר בירושלים עד יומו האחרון. ביום כף זין באב תפשין ב' שזה 1942, חכם יהודה פתיה לא עלינו ננקח לבית עולמו ונתמן בחלקה הבבלית בבית הקברות בהר הזיתים. למה אני מספרת עליו? כי הוא היה מדבר עם נשמות מעולם האמת שיעידו שתיקון לנפטר מאוד מאוד מועיל להציל אדם שנמצא למעלה, לא משנה איפה הוא נמצא. זאת אומרת, הוא היה מכניס נשמות שנפטרים בגוף של אנשים חיים ומדבר עם הנשמות הללו, והם היו מגלים לו בדיוק מה קורה שם למעלה. וואו, עד כדי כך שאם הוא היה שואל אותם שאלות שאסור להם לענות, זאת אומרת, הם היו אומרים לו, שמע, אנחנו לא יכולים לענות לך, אין לנו רשות, אז מה הוא היה עושה? הוא היה שולח אותם לבית דין של מעלה ואומר להם, לכי תגידו לבית דין של מעלה שאני שלחתי אתכם. אני הרב יהודה פתיה שולח אתכם ואני צריך תשובות. וכך היה. והנשמות ממש היו עולות למעלה, מבקשות רשות לומר סודות לרב פתיה, וזה מיד היה מתקבל, והבית דין של מעלה היה נותן לו רשות לשמוע את התשובות שהוא היה חפץ בהם. מדהים, פשוט מדהים. וכך הוא היה מקבל תשובות מרוחות, והיו מגלים לו המון סודות. אתם יודעים איזה גדול הוא היה? מסופר בספרו איש מבית לחם יהודה, שפעם אחת הרב ביקש מהעוזרת שלו שתכין לו קפה. שתכין לו קפה ותביא לו את זה לחדר איפה שהוא לומד. אז שהגיע אליו, הכינה לו 2 כוסות קפה. אז הוא שאל אותה, רגע, למה אחת לשתיים? אני ביקשתי רק אחד. אז היא ענתה לו, ראיתי שיש עוד מישהו איתך בחדר. אז הוא היה מופתע. איך היא ראתה? הרי היה, הוא היה, באמת היה לו מישהו בחדר, אבל זה היה מלאך. מלאך היה איתו בחדר. מלאך אמיתי. ולא כל אחד יכול לראות מלאכים. לא כל אחד זוכה לזה. אז הוא אמר לה, זכית לראות דברים נשגבים. ומרוב שהוא התפעל מזה, הוא בירך אותה שתאריך שנים ותחיה עד 120 שנה בבריאות, וששערה לא ילבין, ושעיניה לא תכהנה, ושלא תהיה חולה לעולם. ובאמת כך היה. זה פלא פלאים, העוזרת הזאת באמת זכתה לזה. כי אחר מכן היא עלתה לארץ ישראל, היא עברה לגור באור יהודה, והשכנים שלה סיפרו והעידו שראו אותה בגיל 115 שנה עם שיער בראש, הראש שלה של השיער בראש היה שחור. זאת אומרת, בגיל 115 לא היה לה שיערות לבנות, מעולם לא ביקרה אצל רופא. היא הייתה כמו צעירה, יוצאת לקניות, מבשלת, מנקה, הכל כזה בזריזות. כך העידו עליה שהיא הייתה בגיל 115. תראו מה זה ברכה של צדיק. עכשיו,
היה איזה קטע בספרו של, של רב יהודה פתאיה עם הרוח של יהודה בן יונה. יהודה בן יונה יוסף שהתגלגל בחוטו חתון בת יונה יוסף. אז הרב יהודה פתאיה שאל את הרוח של יהודה בן יונה כל מיני שאלות על הבית דין שמעלה. הוא פשוט רצה לדעת בדיוק מה קורה שם. אז מי שרוצה ממש לעיין בזה שיקרא בספר שלו, אבל אני אגיד לכם כמה דברים שהוא אמר. למשל, הרב שאל אותם את הרוח על כף הקלע וגיהנום. והשיבו לו, שהרוח השיבה לו, שאין כף הקלע וגיהנום נקמה ועונש על חטאו של אדם. זאת אומרת, כולם הם למען לנקות את האדם מקטמים שנעשו בנשמתו, בשביל להכניס אותו אחר כך לגן עדן. ובאמת היה זה סיפור עם אדם אחד שהרב פתאיה הכיר. הוא היה עורך דין שמתגלח בתר, שזה איסור גדול. אז שהרב הכיר אותו, הוא היה אומר לאדם הזה, לעורך דין הזה, שמע, אסור להתגלח בתר. אסור. אז העורך דין היה משיב לה, אל תדאג, אני אסתדר שם למעלה. אל תדאג, היום הכל יהיה בסדר. ולצערנו הרב, אחרי שהעורך דין הזה נפטר, הוא בא בחלון לרב פתאיה. ובחלום הרב פתאיה שאל אותו, נו, מה הולך שם? אז העורך דין הזה אמר לו, אתה צודק כבוד הרב, אתה צודק מה שאמרת. הוא אמר למה, מה עשו לך? וכך הוא ענה לו, כשסיימו לדון אותי בבית דין של מעלה, ממש הייתי בדרך החוצה. ואז פנו אליי הדיינים ושאלו אותי, מדוע התקלחת בתר? אז אמרתי להם, עניתי להם, מכיוון שברא אותי הקדוש ברוך הוא עם פנים חלקות כמו תינוק, רציתי לכבד את בורי, ורציתי לשמור בחיי על פנים חלקות, ולכן התגלחתי בתר. אז הבית דין של מעלה ענו לו, רגע, כשהקדוש ברוך הוא ברא אותך כתינוק עם פנים חלקות, גם לא היו לך שיניים, אז מדוע לא כיבדת את בוריך ועקרת את שיניך כמו שהתגלחת? ולא היה לי תשובה, הוא מספר. והעונש שהוא קיבל על זה, שהוא התגלח בתר, זה עונש של 14 שנים של עקירת שיניים. תראו מה זה, כאשר כל שן שעקרו לו, לקח בערך שעתיים, שלא נדע, שלא יהיה. תבינו מה זה לגלח בתר, זה לא פשוט, זה עונש כבד מאוד. מאוד כבד. אז מי שמגלח בתר, שיעשה תשובה מיד, שהוא ינצל. פעם אחת הייתה איזו בחורה אחת בשם חתון בת יונה, ונכנס בה הרוח של אח שלה. והרב דיבר עם הרוח של אח שלה ושאל אותו כל מיני דברים, ואחר כך הוא דיבר עם הפקיד בשם יוסף. פקיד זה סוג של רוח כמו שומר שממונה על רוחות אחרות. אז הרוח של יהודה בן יונה היה פקיד וקראו לו יוסף, והרב פתאיה ביקש רשות לדבר עם יוסף. אז הפקיד אמר, בסדר, אין לי בעיה, אתה יכול לדבר איתי. ואז הפקיד גם קיבל רשות מבית דין של מעלה, שהוא יוכל לענות על השאלות שהרב פתאיה רצה לשאול אותו. והנה התשובות לשאלות שהרב פתאיה שאל אותו. אז אחד מהשאלות, הוא שאל אותם, איך אתם נראים? ככה הרב פתאיה שאל אותו, איך אתם נראים? אז הפקיד ענה לו, אנחנו לא ישנים, לא ביום ולא בלילה. אנחנו עומדים כל הזמן. זה השומר, הוא מדבר על השומר, כן? שומר על הרוחות. הרוחות זה אלו אנשים שנפטרו ונמצאים במקומות כמו כף הקלע. אז הוא אומר, אנחנו עומדים כל הזמן, יש לנו רגל אחת ישרה, וכף הרגל זה כמו רגל של חמור, ואנחנו לא מתעייפים מלעמוד. אנחנו מקבלים שני סעודות כל יום, אחד בבוקר ואחד בערב. הסעודה באה מעצמה. היא באה מעצמה וניגשת לפנינו, וכל אחד ואחד עומד, הסעודה עומדת באוויר, וכל אחד עומד ועובד, ואוכל את הסעודה. ושאנחנו מסיימים לאכול את זה, הקערה נעלמת מעינינו, ואנחנו לא יודעים מי אוסף אותה. ובתוך הקערה יש כל מיני עדשים אדומים מתוקים. ואנחנו אוכלים את הכל, לא משאירים שום דבר. וואו, מדהים. שאלה הבאה. האם גם רוחות מקבלים אוכל? רוחות זה אנשים שקיבלו עונש, ונמצאים במקומות כמו כף הקלע. אז הפקיד, השומר, ענה לו שלא. הם לא מקבלים אוכל, הם חיים משאיפת רוח. רק מי שבדרגה גבוהה מקבל אוכל שמה. מי שלא, לא מקבל. שלוש, עוד שאלה. איך אתם מרביצים לרוחות? הרב פתאיה שואל אותו. אז השומר עונה לו, יש רוחות שחטאו ונמצאים בכף הקלע וכדומה.
אז שאנחנו צריכים להרביץ להם, פתאום מופיע מקל בידינו, או רצועה, וידינו היא מעצמה מכה את הרוח ההוא חזק או חלש, ואז אחר מכן המקל הזה נעלם מהידיים שלנו. זאת אומרת, אפילו לשומרים של רוחות אין שליטה כמה להקות את הרוח. זה כאילו בא מעצמו, זה מחושב להם מעצמו. פלא פלאים. עוד שאלה. הרב דאי שאל את הפקיד, את השומר, רגע, איך אתה נראה? אז השומר הודיע לו שהפנים שלהם הוא בכתף, והאף שלו ארוך מאוד, מגיע עד החזה, והוא גם עקום מאוד. ככה נראה השומר. אחד מהדברים שרב פתיה, עליו השלום, היה עושה לרוחות, לאנשים שנפטרו ללא תשובה ונמצאים במקומות כמו כף הקלה, הוא היה עושה להם תיקונים. מה זה תיקונים? הוא היה אומר תפילה עליהם, מייחד עליהם ייחודים. וכשהרב היה אומר ייחודים בשביל הנפטרים, המילים שהוא היה מוציא מפיו, זה כאילו היה כואב להם ממש. זה היה לרוח כואב מאוד מאוד. אבל הכאב הזה היה מקצר לנפטרים האלה את העונש איפה שהם נמצאים. אז כל פעם שהרב היה מייחד ייחודים עליהם, הוא ככה היה מוחק להם את העונש בכף הקלה, או בגיהנום, אז שנפטר היה מודיע לו שנגמר העונש, ועכשיו הוא הולך למקום אחר. מדהים. בספרו מובה שהייתה איזו בחורה צעירה אחת שבאה לרב פתיה שיוצאים ממנה דיבוק. היא נכנסה, הרוח הזאת נכנסה באיזה נערה אחת, ולרוח הזאת היא קראו רוזה. ורוזה סיפרה שהיא קיבלה עונשים חמורים כי היא בגדה בבעלה. ואם אתם רוצים לדעת יותר מזה, במה ואיך, תקראו מה כתוב בספר. בכל מקרה, הרב פתיה שאל אותה כל מיני שאלות על הבית דין של מעלה ומה קורה שם. אז רוזה סיפרה לרב ככה, היא אומרת ככה, כאשר אומרים קדיש על נשמתנו, זה נותן לנו קצת נחת רוח כמו איזה רגע אחד בלבד, כי בעוונותינו אין אנשים אומרים את הקדיש כהוגן וכראוי, והמון אנשים בולעים את המילים ואז זה פוסל את הקדיש. וגם אם אנשים שאומרים קדיש הם מחללי שבתות, זה בכלל לא נחשב, עד כאן לא שונה. הבנתם? הקדיש לא מועיל למישהו שמחלל שבת, זה לא מועיל. פחד פחדים. עכשיו, כפי שאמרנו, כל אחד יש לו את העונש שלו ואת הקף הקלו שלו. רוזה אמרה בספרו של הרב פתיה, שאחד מהעונשים שהיא קיבלה, זה שהיא הייתה מעופפת, פורחת באוויר, ככה גזרו עליה, גזרו עליה שזה שנתיים לפרוח באוויר במקום של חיות רעות, חיות רעות, ושבע שנים רצופות על חוף הים, ועוד שנתיים גזרו עליה, לעופף על קברי המתים בעיר מולדתה בבגדד. והיא סיפרה שזה היה צער גדול גדול לפרוח על קברי מתים, כי עולה משם סירחון נוראי. ועוד היא מוסיפה ואומרת, שאם גוזרים על רוח לעוף ולרחף באיזה מקום מסוים, אז הרוח לא יכולה לעשות מה שהיא רוצה, היא לא יכולה לברוח פתאום ולעוף למקום אחר. אין לה רשות. ואם אין לה רשות והיא מנסה לעבור את הגבול שהקציבו לה, אז היא נשרפת באש. אז היא אומרת, רוזה הזאת, היא אומרת, אז ככה גזרו עליה לעוף באוויר הרקיע, עד תשלום 100 שנה בגובה 40 שנה מארץ שלנו. ושוב היא אומרת שהיא הייתה מוגבלת לאותו גבול שגזרו עליה ולא יותר, ואם היא ניסתה לצאת מהתחום הזה, היו מכים אותה מכות אכזריות. ככה רוזה אומרת שרוחות שנפטרו, אנשים שנפטרו, והם נמצאים במקומות כמו כף הקלה או שנגזר עליהם לעוף במקום מיוחד, הם לא יכולים להגיע ולעוף לאן שהם רוצים כמו גן עדן או מקומות אחרים. הם לא יכולים להגביה את עצמם למעלה למעלה, רק עד איפה שנותנים להם. ומי שמנסה, הוא נשרף מזיכוך האוויר. פשוט מדהים. בעניין עוונות שאדם עושה, אמרה רוזה הרוח לרב פתיה, כל אבון ואבון שאדם עושה פוגם בנשמתו ומעלה עליה חלודה וכתמים, או שעושה נקבים מקבים כמו בגד שאכלו אותו האש. רק אם זכו לחזור בתשובה ולעשות תיקונים, אז מתחילים הנקבים להסתם והכתמים להתאר. על ידי עסק התורה והתפילה תחזור נשמתם להתרפא מהחולי, ואז אין באדם שום חיסרון. אני מדברת על אנשים שהיו פה בעולם הזה, שאם הם חוזרים בתשובה ועוסקים בתורה, אז הם יכולים לסתום את הכתמים ואת החלודה שיש על הבגד הרוחני שלהם. תבינו מה זה. אחד השאלות שהרב שאל את רוזה,
זה מאוד מעניין. הוא שאל אותה, איך נראה הלבוש של בית דין של מעלה? של בית דין העליון, איך נראה הלבוש שמה? איך, מה לובשים שמה? ולפי התשובה שהיא ענתה לו, ככה אני הבנתי המון דברים. זאת אומרת, הלבוש שיש היום, בין גבר בין אישה בעולם שלנו פה, היום, הם לא המלבושים הנכונים שצריכים לבוש. אם אתם זוכרים איך המקובלים פעם היו מתלבשים בעבר, זה היה סוג של לבוש כמו מעיל, כמו ג'לביה, ככה צריך להתלבש. והאופנה המודרנית שלנו של היום זה סתם, ממש סתם. כי ככה ענתה רוזה לרב, היא אמרה לו, לא ראיתי דוגמתו בעולם הזה. היא אומרת, בראש לובשים איזה סוג של מגבעת לבנה, כמו מצנפת, והמצנפת הזאת כאילו מכסה את כל הראש, והרב כתב בספרו, לפי הסימנים שנתנה לי רוזה, זה כמו לבוש של הכהנים שהיו בבית המקדש. ככה הלבוש למה למעלה. רוזה אומרת שאחרי שהרב פתאי עשה לה תיקון, היא זכתה שהבית דין ילביש אותה בבגדים. היא אומרת כך, ילבישו אותי במכנסיים לבנים, כותונת ארוכה ולבנה, ומעיל ארוך מעל הכותונת, שהיה ארוך עד הרצפה, וכיפת צמר שהגיעה עד המצח. והיא אומרת, יש גם נעליים, אבל היא עדיין לא זכתה לנעליים. תראו מה זה, תראו את התיאור של הבגדים. אז לפי התיאור הזה, זה מראה לנו שהלבוש הזה מאוד דומה ללבוש שפעם האנשים היו מתלבשים. וגם, זאת אומרת, גם הגברים וגם הנשים זה סוג של לבוש שדומה לשניהם. מדהים. ובכן, מי שרוצה ללמוד יותר על הנושא של העניינים האלו, מומלץ לו לקרוא את ספרו של הרב פתאיה. אז אנחנו נחזור לענייננו. למה חשוב לעשות תיקון לנפטר? כי אחר שאדם נפטר, הוא עובר חיבוט הקבר, שזה בפני עצמו דבר נוראי. כמובן לא כל אחד עובר את התהליך אותו דבר. מי ששמר מצוות והתרחק מתענוגי העולם הזה, אז הוא עובר את זה אחרת. אבל רשעים, אלו שקשורים לעולם הזה, נענשים על ידי המלאכים שחופטים אותם. וזה כואב. אחרי שאדם עובר את חיבוט הקבר, והמלאכים חופטים אותו, הם עוזבים אותו. ואז בא איזה מלאך אכזרי, מבין מאוד, מוציא את הנפש מהקבר, מניח אותה בכף הקלה, ואז הוא קולע אותה בפעם אחת עד שער החצר של בית דין העליון של מעלה. ואז הוא עומד שם, הרוח הזאת עומדת, הנפטר עומד שם ונותן דין וחשבון על כל מעשיו הרשעים שעשה ביותו בעולם הזה. ואחר שהוא עבר את כל התהליך הזה של בית דין של מעלה, שזה פחד נורא והיום, ולמי שאין זכויות זה כמו מצוות או מצוות שאדם עשה, אז הוא מקבל את עונשו והוא נמסר לכף הקלה. ואחר כף הקלה הוא מתגלגל בדום מם, צומח, חי, הוא מדבר במשך שנים רבות. ואחר כל זה הוא יורד לגיהנום. ואם הוא מאלו שיורד ועולה, אז בסוף, בסוף, בסוף הוא נכנס לגן עדן. ואם חסר לו מצוות, מחזירים אותו עוד פעם גלגול לעולם הזה. אגב, הערה קטנה. דיברנו על גלגולים. פשוט רציתי לומר משהו קטן. ידוע שהרב שמעון אגסי חיבר פירוש על ספר של המרחו, שער הגלגולים. הוא קרא לזה בני אהרון בגלל שיום אחד באמת נפטר לו הבן. הבן של הרב שמעון אגסי נפטר וקראו לבן הזה אהרון. והוא היה מאוד מאוד עצוב. הוא לא רצה להתנחם בכלל. עד שיום אחד בא הרב יהודה פתיה ואמר לו ככה, אמר לו גילו לו משמיים שבנו אהרון שנפטר הוא היה גלגולו של בני של בנו, של אח של משה רבנו, אהרון, וגם של נדב ואביו. ואז הוא התנחם וקרא לספרו בני אהרון. תראו מה זה, מדהים. נמשיך, טוב. עכשיו, יש שואלים, רגע, אבל מה עם כל המצוות שאדם עשה בחייו? מתי הוא מקבל שכר עליהם? אז ככה, אחר שאדם קיבל את עונשו בגלל הבנות שהוא עשה, רק אחרי זה הוא נכנס לגן עדן. ואחרי שהוא נכנס לגן עדן, רק עכשיו הוא מתחיל לקבל את השכר על המצוות והחסדים שהוא עשה, שהוא היה חי. זאת אומרת, את כל השכר של ההקדשות והצדקות של המשפחה שלו, שעשתה לעילוי נשמתו אחר שהוא נפטר, רק אז הוא מקבל את השכר הזה. הבנתם את התהליך? אדם רשע שנפטר לא מקבל ישר שכר על מצוותיו, אם הוא גם עשה עוונות. קודם מנקים אותו, ואחרי כל מה שהוא עובר ועושים לו שם למעלה,
והוא זוכה להיכנס לגן עדן, רק שם הוא מקבל את השכר של המצוות והחסדים. תבינו מה זה. בגלל זה תמיד אני אומרת שוב ושוב, גם לעצמי אני אומרת את זה, כל הזמן לעשות תשובה. על כל אבון בחטא שאנחנו יודעים וזוכרים שעשינו, כל עוד אנחנו יכולים, תעשו תשובה. כי תבינו, לא נשאר הרבה זמן. המשיח בדרך, ואז ברגע שמשיח יגיע, העולם ייכנס לשלב אחר לגמרי. אז לא נשאר הרבה זמן. כך אני מרגישה בליבי, לא נשאר הרבה זמן בכלל. מי שעשה מעשים טובים וגם מעשים רעים בעולם הזה, ולא תיקן את המעשים הרעים לפני שנפטר, אז עליהם הוא יקבל עונש. ואחר כל התהליכים שהוא יעבור, אז הוא יזכה לגן עדן, ושם הוא יקבל את השכר על המעשים הטובים שעשה בעולם הזה. ובכן, לפי המילים של הרב טאיה שהוא כותב, ומאחר שאפילו המצוות והצדקות אשר הוא עשה אינם מצילים אותו מכף הקלה ומגלגולי הדומם, הצומח החי או המדבר של גיהינום, אלא שכרם, השכר שלהם הוא שמור לו רק אחר שיתהר, מתנקה מכל עבירות שבידו. ממשיך הרב ואומר בספרו, אין עומדים לו לאדם אפילו מצוות ומעשים טובים שעשה בחייו להצילו מכף הקלה או מגלגול בדומם צומח חי ומדבר ומדינה של גיהינום, כל עוד שיש עבירות בידו. תבינו מה זה, כל עוד שאדם לא עשה תשובה, השכר של המצוות לא עומדים לו בזמן שהוא, שלא נדע. אז ממשיך הרב אומר, אלא צריך שבתחילה הוא ייתן דין וחשבון על עוונותיו, ואחר כך ייכנס לעולם הבא ליטול את שכרו. ממשיך הרב אומר בספרו, ולמדנו מזה שני דברים, שאין הקדוש ברוך הוא מחליף המצוות בעבירות, והשנית, כי בתחילה השם גובה ממנו את העונש העבירות, ואחר מכן נותן לו שכר המצוות. הבנתם? בגלל זה אנשים חושבים שאם היורשים, אלה שנשארו פה בחיים, ניתנו צדקות לנפטר למעלה, זה לא יעזור. המצוות והצדקות שהיורשים עושים לנפטר, זה לא עוזר חוץ מהתיקון. התיקון של הנפטר זה מה שעוזר. אז יש אנשים שחושבים שהם ייתנו צדקות בעד הנפטר, וזה יציל אותו, אבל שוב, זה לא עובד ככה, כפי שהרב אומר. הדבר היחיד שיכול להציל את האדם מכל זה, כך אומר הרב, אם הוא עושה תשובה ועוזב את החטא, בעודו חי לפני שנפטר מהעולם הזה, זה מה שיכול להציל אותו. ואם לא, אז אותו אדם שנפטר, מי שנמצא כאן בעולם הזה, יכול לעשות לו תיקון לנפטר, שזה מאוד מועיל. לסיכום, אדם צריך לעשות תשובה בחייו, ולא לחכות למחר, ותאמינו, תמיד יש מה לעשות תשובה. ואם אכן אנו נכנסים לימות המשיח, זאת אומרת, לא נשאר הרבה זמן, המשיח קרוב, ובכן, שכל אחד יתייעץ עם הרב שלו איך לעשות תשובה, איך לעשות תיקונים. יש גם את הספר של הרב טאיה ושל הבן איש חי, ואת ספר התשובה שאנחנו מחלקים בחינם, שיש שם את כל ההסברים הללו. ובכן, שכל אחד ידאג להציל את עצמו, וגם ידאג לאלו שנפטרו, ויעשה להם תיקון הנפטר כמה שיותר מהר, להציל אותם מהסבל הנורא והיום שיש שם למעלה. ושוב, מי שרוצה, אנחנו מחלקים את הספר תיקון הנפטר, על פי התיקון של הרב טאיה, חינם למי שצריך. חזקו וימצו. יהיה רצון שהשם יבטל מעלינו גזרות קשות ורעות, וייתן לנו בריאות ואורך ימים, ושכולנו נזכה לראות פני משיח צדקנו. אמן, כן יהיה רצון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.